יש הלכות מאוד חשובות לגבי חנוכה שקשורות דווקא לנשים. את ההלכה המפורסמת שכל זמן שהנרות דולקים, נשים לעשות מלאכה, על גברים לא נאמר. הלכה שיש מצווה לאכול מאכלי חלב בחנוכה בגלל מה שקרה עם יהודית, שיהודית היא זאת שעוררה את כל המרד, היא זאת שהניעה את מתתיהו, אח שלה, את כל הבנים של מתתיהו, למסור נפש, לצאת, להילחם, ואפילו למסור, אפילו להיהרג. אז לכאורה, מי היותר גדול? אלה שמסרו נפש ונלחמו. אבל חכמנו דאגו להדגיש במיוחד את השותפות של יהודית, בזה שהיא עמדה מאחורה, נתנה כוח, נתנה יד, נתנה כיוון, נתנה אומץ, זקפה את את קומתם של עם ישראל, של הגברים, נתנה ומכוחה. מכוחה כל הניצחון. אני אומר את הדברים האלה כי לא רק סיפור היסטוריה, זה גם סיפור של הווה. את שיושבת בבית, ולא פחות מתאמצת. נכון, לא בתוך השטח, לא בחול, לא באבק, אבל את לבד בבית, ואולי לבד בבית בחנוכה. די לך כלפי שמיה, כלפי האמת, העשייה שלך היא לא פחות. היא לא פחות, ולפי איך שחזל מגדירים בחנוכה, היא יותר. זה נשמע, אני יודע, כלפי חוץ אחרת, אבל זאת האמת. ואנחנו רוצים להגיד לך, שאנחנו מאוד מאוד מברכים אותך, מברכים את בעלך, מברכים את הילדים שלך, מברכים את המשפחה שלך, שזכות מתתיהו בניו, זכות יהודית, זכות כל הנשים הגיבורות בעם ישראל, תעמוד לימינך, שהשם הצליח את דרכך עד בלי די, חזקי ואמצי.